תחושות ורגשות. לפעמים תחושות ורגשות, במיוחד כאלו עמוקים עם מטען של מועקה, כעסים או אפילו חלומות. כשהם מגיעים, אנחנו אולי כאנושיים לא מעוניינים בהם. רוצים להחליף את החוויה בחוויה משמחת. מעוניינים שהתחושה תיעלם ותלך למקום שממנה היא הגיעה. אך עם הזמן הבנתי שאותם התחושות והרגשות, כאשר הם מופיעים, זה דווקא סימן מופלא. זה סימן שעכשיו הגוף, הנפש, בשלה לעסוק בהם, בשלה לחוות אותם, והם למעשה מוכנים להירפא. אם ניתן להם את המקום להיחוות, כפי שהם מגיעים ולא נדחה אותם הצידה, או נדחיק באמצעים כאלה ואחרים. האמצעים מגוונים ומחוכמים למדי. כאשר אנחנו למעשה מבטאים הסכמה להרגיש את הרגשות, הם מגיעים רק לשם דבר אחד: ריפוי והתמרה. מה שחשוב לדעת בתוך תחושות זה שהם לא הגיעו משום מקום. זה לא שפגשנו איזה אדם מסוים, הוא עצבן אותנו, הכעיס, ומשם הגיעו התחושות. לא כך הדבר. כי האדם שבגללו כביכול חשנו את המצוקה, או החוויה שבגללה אנחנו חושבים שאנו מרגישים את התחושה, פחד, תסכול, כעס, פניקה, חרדה, או תקראו לזה איך שאתם רוצים. האדם, החוויה או המחשבה היא לא מה שיצרה אותם. הם לא מה שיצרו את הרגש. כלומר, חשוב להכיר בזה שהרגש והתחושה, או אפילו חלום מבהיל, היה שם כבר לפני, ורק חיכה לרגע המתאים, לעלות למודע ולקבל את ההזדמנות כדי להיחוות. אלו אנחנו שמסרבים להרגיש אותם. אלו אנחנו שמקבעים שרק השמחה, הסיפוק, ההנאה, הם הנבחרים המועדפים. מובן ששמחה נעימה יותר מפחד. אך האמת היא שאם לא נחווה את הפחד בעומק שלו, את הכעס בעומק שלו, לא נחווה שמחה של אמת. אצלי קרה מצב בו כיסיתי על כל מיני רגשות שלא ידעתי על קיומם. המשכתי לפעול כרגיל, האמנתי שזו הדרך שאני בחרתי, האמנתי שזו הדרך הנכונה עבורי. עם הזמן, כאשר עלו רגשות קשים מאוד, שלא לדבר על מחשבות מאיימות, נבהלתי מהן. הרי מי רוצה לחוות אותן? מי רוצה לחוות תסכול עמוק? זה הרגע שבו כולם מדברים על קדימה, שגרה, כמה שיותר. הרגע בו החברה שלנו אומרת תעסיק את עצמך כדי שלא יהיו יותר מחשבות. אך גם כאשר מעסיקים את עצמנו, התחושות לא נעלמות. אם לא ניתן להם מקום, הם רק יקו חזק יותר, או פשוט יוחדרו אל תוך התאים בגוף, ויחכו לרגע המתאים. לרגע בו הגוף והנפש וכל ההוויה שלנו תהיה את הפניות הרגשית לחוות. אז אם כבר חווים את הרגש, זה כי הוא עלה. אם זיהינו רגש, נכון, הכי קל זה לכעוס על הסיטואציה או לאדם וללכת לכיוון של האשמה. אך אם זיהינו את הרגש וניתן לו מקום, נוכל להיות עדים לריפוי של ממש. ברגע הזה, ריפוי תאי ברמה של כל תא ותא בגוף. מערכת החיסון תפעל טוב יותר, ואיתה כל שאר המערכות בגוף. החשיבה תהיה צלולה יותר, בהירה יותר, ולמעשה כאן מתחיל נקודה של ריפוי ויצירה. כאן מתחילה ההגשמה. אז כן, הכי קל זה לכעוס ולומר שאני בכלל לא רוצה לחוות את הדבר הנוראי הזה. אז הצעה שלי היא לנשום אל תוך החוויה הזו. כן, אפשר לעשות איזו פעולה תומכת, אך ההמלצה שלי היא לשים לב שתוך כדי אותה פעולה אנחנו עדיין נותנים מקום לחוויה, לא מבטלים אותה. הרגש, החלום או כל משהו לא נעים שהגיע, זכרו, הוא כאן כדי להירפא. הוא כאן מעולמות גבוהים כי ביקשנו לרפא, לנקות
בדיוק. במידה ולא יתרחש הריפוי זה גם בסדר. הרגשות פשוט יחכו לזמן המתאים, לרגע של ההבשלה, לרגע בו יהיה מקום. הנשימה פותחת מקום לחוויה, כמו אומרת לה בואי יקרה, בואי חוויה. חוויה שמגיעה מתוך הנשמה. נשמה היא מפתח אל הנשמה. כשאנחנו מאפשרים לחוויה להיחוות, זו התחלה של ריפוי. גם לומר לחוויה, אני לא פנויה כרגע לחוות אותך. אני מודעת לרגש, אני נמצאת איתי. זה גם מפתח לריפוי מהנשמה. כי בחרנו לראות ולא להדחיק. כל דבר שעולה, הוא עולה בזמן הנכון. הוא מגיע כי הוא אומר לנו, נשמה יקרה, זה הזמן לחוות. עכשיו יש מרחב שנוצר עבור כל אלו. אז בפעם הבאה שאתם חווים רגש קשה, תחושה לא נעימה, זכרו שהיא כאן כדי להירפא, כדי להתמיר אותה לאור ואהבה. זו כל תפקידה בעולם. זכרו, זה אף פעם לא האדם, הסיטואציה, הילד, זה לא משנה מה, זה אף פעם לא שם. זה מגיע ממקומות עמוקים יותר, והתחושות האלו הגיעו מחיים קודמים, מעולמות אחרים או ילדות מוקדמת. אז במקום לכעוס על אותו הטריגר שהעיר את השלדים, ברכו אותם. ברכו כי זהו עוד צעד אחד לעבר חיבור נשמתי עמוק, לעבר האור וברכת הבריאה. מבורכים אתם כבר עכשיו, וכל רגש מבורך גם הוא. אז הנה הצהרה לקבלת הרגש. אפשר לנשום ולחזור על הצהרה מקודדת זו. אני מקבל, אני מקבלת את הרגש שהגיע עכשיו. אני מזהה אותו כמקור עליון שמגיע לעבור דרכי ריפוי והתמרה. אני מסכים, אני מסכימה לחוות את הרגש הזה מתוך ידיעה עמוקה שאם הוא הגיע, אני יכול, אני יכולה לשאת אותו. אני בטוח ומוגן. אני בטוחה ומוגנת. אני מברך, אני מברכת את החוויה שיצרה את הרגש הזה. אני בברכה והוקרה על הריפוי שמתרחש בזה הרגע, בכל תא ותא בגוף שלי. אני בהתמסרות אל הבריאה, וכל מה שהיא מביאה איתי, היא מביאה איתה לטובתי העליונה. רגש זה ואחרים הם מבורכים. אני צינור לחוות את כל חוויות החיים ממקום של אהבה והסכמה. אני מסכים, אני מסכימה. תודה.